שלום וברוכים הבאים לבריא בריבוע, הפודקאסט שמביא אליכם את המידע והידע בנוגע לאורח חיים בריא. אבל לא סתם מידע וידע, אלא כלים פרקטיים שאפשר להשתמש כבר מחר בבוקר ואפילו אחרי הפודקאסט. ובפודקאסט הזה אני אארח איתי תמיד, כל הזמן, את השותפה שלי, שקד. היי רון, מה נשמע? טוב, מה שלומך? בסדר, כיף להיות פה, כיף להתחיל את הפודקאסט הזה. וואו, ממש. על מה בא לך שנדבר היום? אנחנו מתחילים נושא בוער, בוער מהשטח, בוער מעולם המדע, בוער מעולם הביוטי, הכל ככה ביחד. הוא נקרא לונגג'ביטי. לונגג'ביטי. שמעת על המושג הזה? שמעתי על זה לא מזמן, הייתה איזושהי כתבה מאוד מאוד גדולה על זה, נכון. אבל כן, זה הדבר. נכון. אז לונגג'ביטי זה בעצם מדע אריכות החיים, אבל לא הכוונה להאריך את החיים לכמה שיותר שנים, זה גם איכות החיים. מדובר פה על לחיות יותר שנים, אבל לחיות בטוב, לחיות ברווחה. ברווחה, הרי בדיוק. בסוף אם אני חי כל כך הרבה שנים, אני רוצה שבתוך הזמן הזה שאני חי, שיהיה לי טוב. נכון, גם שנתבגר בטוב, אבל זה נראה לי כולל מלא מלא דברים. נכון, זה באמת כולל הרבה דברים. למה בכלל להאריך את החיים? קודם כל, למה לא? חשבת על בוא זה נתחיל פעם? מזה. חשבת על זה פעם? למה לא? אבל אני אגיד לך למה. כאילו לחיות חיי נצח וכאלה. לא, אוקיי, לא מדובר בחיי נצח. מדובר שאחרי גיל פרישה, מבחינתי לפחות, האנשים שבאזור הפרישה שאני רואה, ההורים שלי, חברים של ההורים שלי, הם קצת מתחילים את החיים. הילדים כבר גדולים, תכל'ס זה נכון. חלקם כבר נשואים, הם כבר לא עובדים, חלקם, שוב, פורשים או בגיל פרישה או באזור כן. הזה. אבל תכל'ס שמה מתחילים. ומה עכשיו? עכשיו נשאר ליהנות מהכסף שאספתי, מהניסיון שצברתי, מהידע שיש לי, לטייל בעולם, לחוות חוויות, לשמור על הקשרים החברתיים שיצרתי. זה הזמן, כי בסיטואציה שלנו, שלי שלך כרגע, אנחנו קצת במרוץ, למרות שאנחנו ככה מדברים פה וכיף, אבל אנחנו במרוץ. מרוץ אחרי פרנסה, אחרי כסף, אחרי ילדים, אחרי חינוך, אחרי המורים והמורות. תעסוקה. אנחנו עסוקים במרוץ כזה. נכון. הם כבר פחות עסוקים במרוץ. ולרוב האנשים מה שקורה זה שברגע שזה מסתיים, והם מגיעים כבר לשלב הזה של הפנסיה, אז מתחיל כבר בעיות. שם הצרות. הכולסטרול, הסוכר, הלחץ דם, אירועים מוחיים, לא עלינו התקפי לב, פתאום בעיות ברכיים, פתאום אנחנו רוצים להגיע לגיל הפרישה בטוב, בסבבה כדי להתחיל לטייל, לראות, לעשות, כל מה שרצינו. שהמכונה הזו שנקראת הגוף שלנו, כן. דווקא שמה תמשיך ותתפקד טוב, ולא תגיד, טוב, אני מפה סיימתי, שיהיה לך נכון. בהצלחה. רון, אתה יודע שיש הבדל בין גיל ביולוגי לבין גיל כרונולוגי? שמעת על זה? בטח שאני מכיר. ספר לי מה אתה יודע על זה. וואו. נראה לי שזה נקודה רגישה קצת. הזדמנות טובה לסיפור אישי. לפני הרבה שנים התחלתי איזשהו תהליך של ירידה במשקל, ועל זה נעשה פרק שלם. חייבים. אבל הגעתי לדיאטנית שעשתה לי תהליך כזה של שקילה ותפריט והכל, ובפעם הראשונה שהגעתי אליה, אמרה לי, תשמע, בוא נעלה רגע על המשקל ונראה איפה אנחנו מתחילים. ועליתי על משקל מיוחד כזה, בטוח מכירה אותו. כן, שמחזיקים הידיים וזה. שמחזיקים עם הידיים וזה. מכירה. גם ככה המעמד הוא מעמד, לא תמיד נעים לעמוד ולמשקל, אני בטוח שכל מי שמתמודד עם הסיטואציה הזאת מכיר, אבל אתה עולה ופתאום יש מספר. יש את המספר של המשקל שלך. ואחרי שהיא נותנת קליק, מופיע עוד מספר. ולא הבנתי כל כך במה מדובר, ואז היא אמרה לי, טוב, בוא נשב ואני אסביר לך את הדברים. ואז היא אומרת לי, בן כמה אתה? 38. אז אני חייבת להגיד לך משהו. בבקשה. הגיל הכרונולוגי שלך הוא באמת 38. אבל הגיל הביולוגי שלך הוא 57. 57. 57. שאתה בן 38. שאני בן 38. אוקיי. אני מסתכל עליה בהלם, אני אומר לה, אפשר הסבר? אז היא אומרת לי, כן. הגיל שיש לך אותו, אז ככה נולדת. אבל אם אנחנו הולכים לגיל הביולוגי, שהוא
טומן בחובו כל כך הרבה דברים, הרבה מדדים והרבה משתנים. זאת אומרת, מה המסת שריר שלך, ואחוזי שומן, ופה ושם, כל זה מתחבר ביחד, לכביכול לגיל אחר. ושים לב את הפער בין 38 ל-57. ואני חייב לציין שלי, כרון, זה נתן סתירה. מה את יודעת להגיד לי על זה? זה נכון ממש. גם אצלי בקליניקה קורה שלהרבה אנשים אין התאמה בין הגיל הכרונולוגי לבין הגיל הביולוגי. הסיבה שזה קורה, שבעצם המשקלים האלה בנויים על הרבה סטטיסטיקות. הם בעצם אומרים, אוקיי, אם אתה במשקל כזה, עם אחוז שומן כזה, עם מסת שריר כזאת, עם אחוז נוזלים כזה, סביר להניח שאתה בן 57. כנראה שאז היית עם אחוזי שומן הרבה יותר גבוהים ממה שאתה היום, וזה מה שגרם למשקל לחשוב שאתה בגיל הרבה יותר מבוגר ממה שאתה באמת. אני חייב לציין שאז הרגשתי גם בן 57. מבחינה גופנית. אתה גם אומר את זה. כן, הנה, כן, בבקשה. לגמרי. אז בעצם המטרה שלנו זה או להתאים את הגיל הביולוגי לגיל הכרונולוגי, זאת אומרת שאם אני בת 40, אז באמת הגיל שלי יהיה 40 בזה, או יותר צעיר. זאת אומרת, מה אכפת לי בגיל 40 שהגיל הביולוגי שלי יהיה אפילו יותר צעיר, 25. קצת כאילו לחזור אחורה בזמן. נכון, ואני יכולה להגיד לך שברגע שהגיל הביולוגי שלנו יהיה יותר צעיר מהגיל הכרונולוגי, זה יגן עלינו מפני מחלות כמו סכרת, יתר לחץ דם, כבד שומני, שומנים גבוהים בדם, טרשת עורקים וכו'. אז אנחנו בעצם שואפים שהגיל הביולוגי יהיה כמה שיותר נמוך מהגיל הכרונולוגי. נכון, בדיוק. חתיכת אתגר, דרך אגב. נכון, זה אתגר. זה לא סתם, זה לא קסם, וזה לא משהו, זה משהו שצריך ממש להקפיד עליו כדי שהוא יקרה. נכון. ואגב, גם אפשר להפוך אותו. כלומר, אם אתה היום בצורתך הנוכחית תלך לאותה דיאטנית ותשקל באותו משקל, אני בטוחה שהוא לא ייתן לך את הגיל 57. הוא ייתן גיל נמוך יותר. כן, נמוך יותר. כי ירדת במשקל, כי אתה עובד על מסת שריר, כי אתה מתאמן, כי אתה יודע לנהל לחצים וסטרס. אתה עשית הרבה שינויים בחיים שלך בשנים האחרונות, רק מהיכרותנו, הלא קצרה, אבל... הלא קצרה. אתה עשית הרבה שינויים, ואני בטוחה שאם היום תלך לאותו אחת, עם אותו משקל, הוא ייתן לך גיל יותר נמוך. אם לא, אתה מוזמן לבוא אליי, נעשה את הבדיקה אצלי, נראה מה המשקל שלי אומר עליך. חסר לו והוא מראה לי 57. אני אדבר איתו לפני שתגיע. שובר אותו במקום. טוב, אז המרכיבים בעצם של הלונגג'ביטי, מדע איכות החיים, יש שם בגדול, הוא מורכב מהרבה דברים, 5 דברים מאוד מאוד ככה נושאים מרכזיים. זאת אומרת, זה הטופ 5 שחייב כביכול לקיים אותם, על מנת שנוכל להרוויח את הדבר הזה. נכון. אז קודם כל נתחיל מתזונה נכונה. תזונה בריאה ותזונה נכונה, טוב, זה לא יפתיע אף אחד זה הבסיס בכלל של החיים שלנו. נכון. אז בעצם התזונה שאנחנו נאכל ונזין את הגוף שלנו, תשפיע על הרבה מהרכב גוף שיהיה לנו, הרבה מחלות שאנחנו נצבור או לא נצבור במשך החיים. והיום אנחנו מדברים בעיקר על התזונה הים תיכונית. תזונה ים תיכונית, יש לה מאפיינים של הרבה אוכל טבעי, הרבה קטניות וזרעים וירקות ופירות, אוכל טבעי, אוכל בריא, עשיר בסיבים תזונתיים, עשיר במינרלים ובוויטמינים, שמנים טובים כמו אבוקדו, שמן זית, שקדים ואגוזים, גם מוצרי חלב, חלבון איכותי, זאת אומרת דגים, ביצים, מוצרי חלב דלי שומן, עוף, קצת פחות בשר אדום, כאילו אפשר לשלב אבל בצורה מתונה, והרבה פחות בשר מעובד, כל הקפואים למיניהם. מה שאנחנו חיים עליו, לצערי. חלקנו, כן. ופחות אוכל אולטרה מעובד, זה בעצם כל המאכלים שהם עתירי שומן וסוכר, שקונים בסופר, כל העוגיות והמאפים והרוגלחים והדברים האלה שאובייסלי הם פחות טובים לנו. אני לא אומרת לא לאכול אותם, אבל להמעיט עד כדי ממש כמות קטנה. אנחנו בהמשך הפודקאסטים גם נדבר על תזונה נכונה, נדבר על איך משלבים את כל המאכלים האלה, אבל ברגע שנשלב את הדברים היותר טבעיים, את החלבונים מהחי, מאחוזי השומן הנמוכים, את הפירות, את הירקות, את הדגנים, זה בעצם הגוף שלנו יותר יאהב את זה, יותר יכיל את זה, זה יחסוך לנו הרבה מחלות, ויהיה יותר טוב. אני רוצה עכשיו לאתגר אותך. כן. את כדיאטנית קלינית, בטוח רואה את זה, וגם אני פוגש את זה אצלי, כמאמן לאורח חיים בריא. אנשים שמגיעים ואומרים לי, אחלה, תזונה טבעית, מהחי, מהצומח, אורח חיים בריא, אתה צודק.
אני בחור עכשיו בן 30, אני לא יודע מה יהיה בגיל 60. אני רוצה לחיות את העכשיו. הלונג'יביטי זה בדיוק זה. אנחנו לא ערים עכשיו לגיל 67 או לגיל 70. אנחנו חיים את גיל ה-30. מה את יכולה להגיד לאחד כזה שמגיע ואומר לך, אני לא יודע מה יהיה בגיל 67, לא מתאים לי עכשיו תזונה אם תיכונית. מה אפשר לעשות? אז אני אגיד לך משהו. זה ממש כמו לחסוך לפנסיה. שאנחנו לא רואים את זה עכשיו, אבל אנחנו נראה את זה בהמשך. בן אדם שדואג כרגע רק למה שקורה כאן ועכשיו, יחיה מהמשכורת שלו היום. לא יחסוך שקל אחד. תראה, אנשים שעובדים בעבודות מסודרות ומפרישים, מקום העבודה מפריש לפנסיה זה משהו אחר. אנשים עצמאיים חייבים לדאוג לעצמם גם להמשך. כמו שאנחנו חייבים לדאוג לעצמנו ביום-יום, גם להמשך. אני גם רואה בקליניקה הרבה אנשים מבוגרים, אני אחלק את זה קצת ואני אסביר גם מה אני חושבת שיהיה בהמשך. הדור של סבא שלי וסבתא שלי, של הסבים והסבתות שלנו, חיו חיים הרבה יותר קשים. הם עלו לארץ, הם עבדו בעבודות כפיים, הם עבדו בחום, בשמש, התאמצו מאוד מאוד מאוד. אם היית אומרת לסבא שלי תזונה ים תיכונית, הוא היה צוחק עליך. איפה זה? אבל הם הזדקנו, הזקנה יותר קשה להם. הדור של ההורים שלי כבר, שהיו מודעים לאורח חיים בריא, לספורט, אמא שלי כבר שנים מתאמנת, אם זה באירובי, ואם זה פילאטיס, ואם זה ספינינג, כבר שנים מתאמנת, הם התבגרו בצורה אחרת. היא עכשיו בגיל שלה, כשסבתא שלי הייתה בגיל הזה, היא לא הייתה נראית ככה, היא לא הייתה כזאת אנרגטית, היא לא הייתה במצב בריאותי כזה. נכון. וככל שהשנים יעברו, אני התחלתי נגיד להתאמן הרבה לפני שאמא שלי התחילה להתאמן. כי אני כבר בגיל 20 הבנתי כמה זה חשוב האימונים האלה. מה שאמא שלי הבינה, נגיד בגיל 40. אז בכל דור אנחנו נהיים יותר ויותר בריאים, כי אנחנו מודעים לדברים האלה. כל דור קצת מתקן את עצמו. קצת מתקן את עצמו, ואנחנו קצת מודעים. אז כל החבר'ה הצעירים שעכשיו אוכלים פחות בריא, אוכלים יותר ג'אנק, לא מתאמנים, חיים טיפה פחות בריאים, שידעו שכבר עכשיו צריך לשנות את זה. זה הזמן. זה הזמן. אני נוהג להגיד גם למתאמנים שמגיעים אליי, אני מאמין שגיל 40 הוא נקודה מאוד מאוד קריטית, שבה קוראים אצלנו איזשהם תהליכים. ולפעמים, גם באופן המנטלי, גם באופן הפיזיולוגי, מסת השריר טיפה יורדת, צפיפות עצם, דברים שמתחילים להירחש באזור הטווח הזה. וזו נקודה מאוד מאוד טובה רגע, גם להבין וגם לעשות את השינוי. כי בסוף בן אדם צריך להבין וזה בדיוק כמו שאמרתי עם הפנסיה, אם לא תשים את השקל עכשיו, לא יהיה להמשך. נכון. וזו נקודה מאוד מאוד חשובה שחייב להבין ולשים אותה על השולחן, כדי שבסוף אתה תגיע ברווחה טובה. לסוף. שהלונג'יביטי זה לא רק לחיות את כל הזה, אלא לחיות את הכל ברווחה. נכון. ולא להגיע לסוף כבר עם הלשון בחוץ. נכון, נכון מאוד. בואו נראה ככה מה המרכיב הבא. דיברנו על תזונה ים תיכונית, בואו נדבר רגע על ספורט ואימונים. גם חשוב מאוד. עוד נושא ככה. תזונה, אימונים, תנועה. נכון, נכון. אז פעילות גופנית. הלונג'יביטי באמת מדרבן אנשים להיות יותר בתנועה. היום אנחנו אנשים מאוד יושבניים. רובנו עובדים בישיבה. אני בקליניקה, אתה בקליניקה. אנשי שעובדים בבנקים, אנשים שעובדים במחשבים. מאז הקורונה, מה עובדים מהבית? עובדים מהבית, כן. אנחנו נורא ישבנים. אנחנו לא עושים מספיק צעדים, למרות שהיום זה גם נושא כזה נורא מדובר, אז לא עושים מספיק צעדים, לא עושים מספיק אימונים, לא מעלים את הדופק. אם אין איזו אפליקציה שמדרבנת את האנשים להתחרות, הם לא בהכרח אולי רוצים לעשות את אותם צעדים. ממש. זה ממש עשה הייפ מאוד גדול, כי זה נהפך לתחרות. נכון. ואז כל אחד רוצה להספיק יותר מהשני, לא בהכרח בגלל לעשות צעדים בשביל הבריאות, אלא כדי לנצח את ההוא מהמשרד ליד. נכון, ממש ככה. אז חשוב להתמיד ולעשות ספורט, וכל אחד יעשה איזה אימונים שהוא רוצה. חשוב לשלב אימוני כוח ואימוני אירובי. אימוני כוח זה אימונים שבונים את השריר, מחזקים את השרירים, זה בעצם אימון מול התנגדות מסוימת, או אימון של הגוף, כובד הגוף, או עם משקולות. ואירובי זה אימון שמעלה את הדופק. זה יכול להיות בצורה של שחייה, של ספינינג, של ריצה, של אופניים בחוץ, של, אתה יודע מה, משחק, כדורגל, כדורסל, כמה אני רואה במגרשים, את החבר'ה שנפגשים כל יום שני ב8 לשחק כדורסל, גם זה סוג של ספורט. העיקר הוא לעשות את הספורט, להניע את הגוף, ולהתקדם אחד עם זה.
אני מאמין שהחשיבות בתנועה, קודם כל על עצמי, אני משתדל להתאמן 3 ו4 פעמים בשבוע, כי אני מאמין שקודם כל זה תורם לי, לגוף ולמיינד ולתודעה. נכון. אני יודע שזה מאוד מאוד מנקה אותי. אני יודע שאני מגיע אחרי יום עמוס לשעה הכי טובה שיש לי בשבוע, ואני נהנה ממנה. זה גם תומך בי, גם גופנית וגם אישית. בנוסף לזה, אני מאוד אוהב להגיד למתאמנים שלי את המשפט הבא. גם 6,000 צעדים ביום, זה אחלה של אימון שלא קרה. תקפידו על תנועה. תעלו יותר במדרגות במקום במעלית. תחנו קצת יותר רחוק את האוטו, נכון. מאיפה שאתם אמורים להגיע, הרווחת עוד כמה צעדים. סוף היום, אם אפשר לעשות איזה סיבוב קצת יותר ארוך עם הכלבה, גם הרווחת. ככל שתצבור את כל הדברים האלה, עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת, תסיים את כל היום הזה עם 6,000 צעדים, ולא הלכת לאימון. אבל הרווחת הרבה צעדים. אז זה סופר חשוב. אז אנחנו על תנועה. נכון. מה שמוביל אותי ישירות לנושא הבא, שזה בעצם הרכב גוף. יחס בין מסת שריר למסת השומן. וואה. גילו שבעצם, זה לא מפתיע, אבל גילו שזה יחס קריטי, שאנחנו רוצים יותר שומן, סליחה, גילו שזה יחס קריטי, אנחנו רוצים יותר שריר ופחות שומן בגוף. מה שמשפר לנו את קצב שריפת האנרגיה המטאבולית, את ה-RMR בעצם, אוקיי? ה-RMR זה בעצם כמות האנרגיה שאני שורפת ביום במנוחה. עכשיו אני ואת יושבים פה, אנחנו שורפים. נכון, שורפים, אבל כנראה שאתה כרגע שורף יותר ממני. כי אתה יותר גדול ממני, כנראה שיש לך מסת שריר יותר גדולה ממה שיש לי, אתה שורף יותר ממני כרגע ממש תוך כדי השיחה הזאת. אז זה גם עוזר לירידה במשקל, או שמירה על משקל, מי שמעוניין לשמור על המשקל שלו, מסת שריר יותר גבוהה ופחות אחוזי שומן. מה גם שמסת השומן שלנו זו מסה לא בריאה לגוף. יש את האחוזי שומן הטבעיים שקורים לנו בתוך הגוף, ויש את מסת השומן שאנחנו צוברים עם השנים, שהיא מסה לא טובה, היא לא בריאה. אחוזי שומן גבוהים מעלים וגורמים לכבד שומני, לתנגודת לאינסולין, לכולסטרול מחלות גבוה. קרדיו-וסקולריות שעולות. כל הדברים האלה. ובסוף זה גם שומן מאוד עיקש, שעם נכון, הגיל נכון. מאוד מאוד קשה להוריד. קשה להוריד אותו, הוא לא צריכה, לא טוב לנו בגוף, הוא לא אסתטי לנו בגוף. אני יכולה להגיד לך שמסת שריר, סליחה, אני יכולה להגיד לך שמסת שומן גבוהה מדי, עם השנים, הופכת להיות דלקתית, היא יכולה לגרום ליותר התחלקות לא בריאה, לתאים סרטניים, אנחנו לא רוצים להיות שם. הרבה אחוזי שומן. עכשיו, אני לא אומרת לכולם להיות על המדדים, ולהיות כל הזמן לשקל, ולבדוק כל הזמן אחוזי שומן. אבל תנסו להפחית את כמות השומן, השומן הרווי, השומן מהחי באכילה, להיות טיפה יותר פעילים בגוף, זה שוב מתקשר לנו לאימוני כוח שדיברנו עליהם מקודם, לשמור על מסת השריר, ואימוני אירובי, הקרדיו-וסקולריים, ואז בעצם אנחנו יכולים לשפר את המאזן הזה, בין השומן לשריר. אז עשינו צ'ק על התזונה, עשינו צ'ק על התנועה ואימונים. מה הדבר הבא? הדבר הכיפי. הדבר שלי קשה, אבל הדבר הכיפי, שינה. בואי נדבר על זה. בואי נדבר על זה. בהיכרות שלי איתך, את לא חובבת של שינה יותר מדי. לא, קשה לי עם זה. את מאלה שמספיק להם כמה שעות בודדות בלילה. אבל לא הרבה יודעים, שינה היא מפתח עיקרי לכל תהליכי החיים שלנו. לפעמים אנשים קצת מזניחים את נושא השינה, ואומרים, תשמע, מספיק לי 3, 4, 5 שעות בלילה, אני פיקס. אבל בזמן השינה, וזה משהו שאני מאוד מתחבר אליו, גם כמאמן לאורח חיים בריא, וגם כאדם שמאמין בכלל באורח חיים בריא וטבעי, בזמן השינה, הגוף שלנו מתקן את כל הנזקים שאנחנו עושים לו במהלך היום. נכון. הוא ממש בונה את עצמנו ליום של המחרת. ואם אנחנו לא נותנים לו את זמן הבנייה המתאים, היום של המחרת שלנו יכול להיראות אחרת. מקרייבינג למתוק, ועד עייפות, ובסוף, מה שנקרא, הגוף מוציא לנו חשבונית. בסוף הגוף בא ואומר, תשמע, לא סיפקת לי את מה שאני צריך, הנה. נכון. עכשיו מגיע התשלום, והוא יכול לבוא בכל מיני צורות. מעייפות ועד גירויים ופצעים, ודברים שבסוף הגוף מוטט לנו ואומר, תקשיב, אני לא מקבל מספיק מזה. מה זה מזה? מהשינה. השינה היא מרכיב מאוד מאוד חשוב לאורח החיים שלנו. ואת לא מקפידה על זה. אני, כן, חוטאת בעניין הזה.
כמו שאמרנו, אני בן אדם של לילה, אני בן אדם של ערב יותר, אבל מרגיש לך יותר פרודוקטיבית להיות בלילה. כן, לי אישית כן. וזה משפיע עליך במהלך היום? אני לא יודעת. את לא מרגישה את העייפות? אני לא כאילו? מרגישה את העייפות כל כך, אבל כי אני במודעות מאוד גדולה לדברים אחרים, אבל אני רואה את זה על המטופלים שלי, על המתאמנים שלי, אני רואה את זה עליהם. כשהם עייפים בלילה, כשיש תינוקות בלילה שערים כל הלילה והם לא יכולים לעצום את העין. הורים צעירים. ראינו את זה עכשיו במלחמה עם איראן. ראינו מה קרה כשיש כל הלילה אזעקות וקמים והולכים לממ"ד וחוזרים. השינה לא רציפה, היא לא אפקטיבית, היא פחות טובה. אנשים למחרת יותר עצבניים, פחות מרוכזים, יותר רעבים. בוא אני אספר לך משהו. בעצם כשאנחנו ישנים פחות שעות בלילה, הגוף מפריש יותר גרלין. גרלין זה הורמון הרעב, ופחות לפטין, הורמון השובע. בעצם כשאנחנו לא ישנים מספיק טוב בלילה, אנחנו גם יותר רעבים, אנחנו גם פחות שבעים, והגוף רוצה את המתוקים. תחשוב רגע על מישהו שהוא עייף, מה הוא רוצה לאכול? מלפפון? לא, הוא רוצה לאכול משהו עם פחמימה, משהו שייתן לו אנרגיה. הגוף רוצה את האנרגיה. נכון, הגוף צריך את זה. הגוף. אז יש אנשים שהם בעודף משקל, לא על זה שהם אוכלים הרבה, רק על זה שהם לא ישנים מספיק בלילה. וזה קורה אצל הרבה אנשים עם משמרות הפוכות, משמרות לילה שעובדים בשדה תעופה, שיש להם משמרות לילה בגלל שהם בהבטחה, בביטחון, בדברים כאלה. הרבה אנשים חושבים שזה עניין של התמדה או כוח רצון, אבל הגוף שלנו בסוף עושה תהליכים כימיים, נכון. וכל מיני תהליכים חשמליים כאלה ואחרים, ובסוף הוא דורש את מה שהוא צריך. ואם הוא לא מקבל אותו, אז הוא צועק. וכשהוא צועק, אז הוא גורם לנו פשוט לקחת. לרוב זה את המתוק. נכון. במקרים כאלה. נכון. אז אחרי שדיברנו בעצם על אכילה טובה, על ספורט, על יחס שומן ושריר ועל שינה, המרכיב האחרון של הלונג'ביטי הוא סטרס. וואו. מי אם לא אנחנו, תושבי מדינת ישראל, ערים לאירוע הזה שנקרא סטרס, לחץ, חרדה. אנחנו חיים פה באופן שברירי הרי. נכון. אי אפשר לדעת מה יקרה פה עוד שעה. נכון. אני כמאמן לאורח חיים בריא נתקל בזה המון בקליניקה, על אנשים שרובם מגיעים עם הלחץ. הם מגיעים מזה שהכל פה בטירוף. אתה לא יכול לדעת מה יקרה בשעה הקרובה. אנחנו כל שעה מקבלים איזה פוש על מלחמה שתקרה או לא תקרה. איך אפשר להתמודד עם האירוע הזה? אני נתקל בזה כל הזמן. התשובה שלי היא למנן ולבסט ולדעת מה אני צורך וכמה. יכול להיות שלא צריך לראות חדשות כל שעה. יכול להיות שלא צריך להיכנס לאתרי חדשות או לקרוא את העדכון האחרון, את הפוש האחרון כל שעה. ברגע שאני מכניס לעצמי כמה שפחות מידע, אני יותר מבוסת, אני יותר רגוע. אז על הלחץ והסטרס בתוך כל המדינה הזאת מאוד קשה לנו לשלוט, זה לא בשליטתנו, אבל אנחנו כן יכולים להחליט מה נכנס אלינו. אבל רון, אם זה לא לחץ שמגיע מבחוץ, אם זה לחץ שמגיע מבפנים, שאני בעצמי מלחיצה את עצמי, בגלל מצב כלכלי, בגלל מצב רפואי, בגלל שאיזה אחד הילדים יש איתו משהו, ואני מכניסה את עצמי ללחץ, זה לא משהו שאני צורכת הרי מבחוץ. נכון. איך מתמודדים עם זה? זה כבר משהו פנימי. אבל כאן יש המון המון כלים שאפשר להשתמש בהם. כתיבה זה דבר שמאוד מאוד מרגיע, או אפילו קריאה. האזנה למוזיקה ולצלילים שמרגיעים יכול לעשות המון המון שקט. מי שאוהב לעשות מדיטציה או תרגילי הרפאיה כאלה ואחרים שמרגיעים אותך. אני לדוגמה מאוד מאוד אוהב לשתות חליטות שמאזנות אותי. לפעמים לשתות איזה משקה חם, טוב ומרגיע, נותן טיפה יותר איזון. מי שרוצה ללכת לכלים קצת יותר טיפוליים כמו פרחי באך או שמנים אתריים, כל מיני כלי עזר שיש לנו מהטבע שאנחנו יכולים להשתמש בהם, וטיפה להוריד את הלחץ הנפשי. זה לא עובד על כל אחד, זה לא מתאים לכל אחד, אבל מי שרוצה לנסות ולהתנסות, ואולי לנסות לקבל איזשהו כלי חדש להורדת הלחצים ביום יום, שווה לנסות. ולהבין שזה חשוב. זה מאוד חשוב. אני מאוד עמדתי בעניין הזה של לחיות בלחץ ולחיות בסטרס, וזה באמת מקצר את החיים בסופו של דבר. מישהו שחי בלחץ כל הזמן זה... אנחנו לא הראשונים שאומרים שגוף ונפש זה ביחד. נכון. אז אם הגוף שלנו, אנחנו מתמידים, ועכשיו אנחנו דיברנו כאן על שינה ותנועה ותזונה, והדיוק בתזונה, והזנחנו את הנפש,
בסופו של דבר, כל התהליך הזה, או הרווחה למהלך החיים, יש סיכוי שלא יקרה. כן. נארוז את הכל? יאללה. יאללה. אז לונג'יביטי. לונג'יביטי זה בעצם איך אנחנו יכולים לחיות את החיים שלנו, לא רק לאורך זמן, אלא גם ברווחה תוך כדי. על מה דיברנו? דיברנו על תזונה נכונה. דיברנו על תזוזה ועל אימונים. דיברנו על יחס שריר ושומן בגוף. דיברנו על שינה, איכות השינה, זמן השינה, ודיברנו על ניהול לחצים, על סטרס. כל הדברים האלה ביחד, אם אנחנו אורזים אותם, אנחנו נוכל להגיע לא רק לאורך שנים, אלא איך אנחנו חיים את השנים עצמם. וזו נקודה מאוד מאוד חשובה. נכון מאוד. שקד, אני רוצה להגיד לך תודה רבה. היה פרק מדהים, מעניין, ואני חושב שהמאזינים והצופים שלנו קיבלו מלא מלא כלים, כדי לעשות את הלונג'יביטי כבר מחר בבוקר. נכון, גם אני חושבת. אפשר להתחיל את זה ממש ממש כבר מעכשיו, כבר מהיום, לעשות את ככה את הצעדים. לא צריך גם, אגב, את כל 5 הדברים שדיברנו עליהם, לא צריך לעשות מעכשיו. שינויים קטנים, שינויים לאורך קטנים, זמן. כל פעם לקחת את אחד מהם, לעשות את השינוי ההתחלתי. ממש ככה. וזה. ואז להתקדם. כן, בפרקים הבאים אנחנו גם נתעסק ונדבר תוך כדי הזמן על כל אחד ואחד מהם. אם מדובר על תזונה נכונה, אם מדובר על אימונים, אם מדובר על מסת שריר מול שומן, אנחנו גם ניגע בכל אחד מהתחומים האלה קצת יותר לעומק בפרקים הבאים שלנו, וחוץ מזה עוד הרבה הפתעות. אז יש עוד הרבה למה לצפות. נכון מאוד. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. ניפגש בפרקים הבאים. להתראות.